אחים יקרים, נמצאים אנו ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, שם יקום דמם הקדושים והטהורים, ולנפגעי פעולות האיבה, שם יקום דמם הקדושים והטהורים, שמתו על קדושת שמו יתברך, למען עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. כולנו עם עיניים שטופות דמעות, עם הרגשה של... אובדן אחים יקרים. כולנו, הלב שלנו עם המשפחות, שכל שנה ושנה ביום הזה צפים ועולים להם כל הרגשות. אי אפשר, אני, השם ירחם, שהשם לא ינשא אף אחד. אנחנו איתכם, אחים יקרים. אתם לא לבד במערכה. הכאב שלכם הוא הכאב שלנו. הצער שלכם הוא הצער שלנו. האובדן שלכם הוא האובדן שלנו. כולנו כאיש אחד בלב אחד, כולנו אנשים אחים אנחנו. אנחנו באותה סירה. אנחנו מתפללים כל הזמן לשלומם של החיילים. אנחנו מתפללים כל הזמן להשבת החטופים ולהשבת גופות החטופים. הלב שלנו נשרף, העיניים שלנו דומעות לראות. באיזה צרות ואיסורים עוברים הורים, אימהות, איי איי, שאף אמא לא תדע צער, שאף לא ידע, שאף ואחות, אח ואחות, סבא וסבתא, אפילו חברים, מה זה משנה, זה נורא. אתה שומע סיפורים מלוחמים עם אחים שלהם, אחים לנשק. איזה גבורה עילאית. איזה מסירות נפש למען החברים. אין עם כמו עמו של עם ישראל. אין עם כמו עמו של הקדוש ברוך הוא. כולם מאוחדים, כולם אהובים, כולם ברורים. וברגעים כאלה אתה קולט את היופי ואת העוצמה היהודית. שאחד מוכן למות למען כולם. כמו הסיפור ההוא שהיה במלחמת... איזה מלחמה זה היה, שם בלבנון, על אותו... חייל שהיה אבא לשישה, שבעה ילדים, שהוא היה מפקד, וזרקו שם הרימון, והוא קפץ על הרימון, והוא התפרק, והוא הציל ככה את כל החברים שלו. מזעזע! איזה מסירות נפש. אין איזה מסירות נפש. אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא ואומרים שמה, ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. והקדוש ברוך הוא אומר, מי כעמך כי ישראל גוי אחד בארץ. אין עם כזה. אין עם כזה. אבל הוא לא סתם בחר בנו. רבותיי, אנחנו צריכים לאהוב אחד את השני. אהבת ישראל, לאהוב. כשאנחנו נאהב אחד את השני, כמה שנאהב יותר, יהיה לנו הגנה יותר גדולה. שאלו אותי מה זה קשור? קודם כל, כשיש אחדות אי אפשר לפגוע. חז"ל אומרים, כשדוד המשי, המלך היה יוצא למלחמה, יוצאים ונופלים, ואילו אחאב, שהיו עובדים שם עבודה זרה, היו יוצאים וחוזרים שלמים. אומרים חז"ל, איך זה יכול להיות? הרי שאול המלך לא היה עבודה זרה, אצל אחאב היה. אומרים חז"ל, אצל אחאב, נכון שהיה עבודה זרה, ולא היה ביניהם דלטוריה, לא דיברו אחד על השני לשון הרע. איפה הרעייה? הנה אתה רואה, אליהו החביא נביאים, ואף אחד לא בא להלשין. ואילו אצל שאול המלך היה דלטוריה, היה לשון הרע. ושם כן נפלו, אתם מבינים? כשיש אחדות, כשיש אהבה, שלא מחפשים אחד לחפש את השמומים והחסרונות אצל השני. יש, אז יש הגנה, זה אחד. שניים, צריכים לדעת עוד דבר. כתוב בספרים שאדם, הקדוש ברוך הוא כתוב שהוא אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. מה זה אל אמונה ואין עוול? מלך, שהוא עושה משפט, כל מלך, אם מישהו יתחייב את ראשו למלכות, הורגים אותו. תאמרו לעצמכם, רבותיי, שתבוא אשתו של אותו אחד שהתחייבת ראשו למלכות ואומרת למלך, אבל בא אני אשם בא, אני אשאר אלמנה. יבואו בניו, אדוני המלך, מה נענו לא אשמים? אנחנו נשאר יתומים. יבואו האחים ויגידו, מה אנחנו לא אשמים? אנחנו המאבד אח. המלך יגיד, חבר'ה, אני מאוד מצטער, אלמנה, זה, זה לא מעניין, יש דין, ייקוב הדין את ההר, <laughs> מה אני אעשה? לא... <laughs> מלך במשפט יעמיד ארץ, יש דין, יש, יש חוקים, וזה מה שצריך לעשות. אומר המדרש, אומרים חז"ל, דע לך אצל הקדוש ברוך הוא, זה לא ככה. <laughs> אם יש אפילו אחד בדרך שהשם צריך לפגוע במישהו, מגיע לו עונש. אפילו יש אחד בדרך שצריך שייפגע מזה, ולא מגיע לו אותו דבר. לא יקרה לאדם, לאדם הזה כלום בזכותו של אותו אחד. ואפילו, תקשיבו טוב, הוא אומר, בשביל זה צריך להרבות ברעים טובים. למה? אפילו אם יש איזה מישהו שהוא חבר שלך, הוא מאוד אוהב אותך, ואם הוא ישמע שקרה לך משהו, הצער הזה לא מגיע לו, השם בגללו יציל אותך כדי שלא יגיע לאותו חבר הצער הזה. אתם מבינים מה שזה? אנחנו צריכים לאהוב, אנחנו צריכים לחבק. אנחנו צריכים למצוא את המאחד ולא את המפריד. את המכנן המשותף בינינו, הכי מכירים, אנחנו כולנו נרדפים. הגוי שונא אותי ואותך, השונא, האנטישמי הזה, ימח שמה ויאבד זכרה, המחשב מתשתוללים בעולם. אותם ניאו-נאצים ימח שמה וייקח את זכרה מן הארץ? לא מעניין אותם לא איך אתה נראה, אם כיפה, בלי כיפה, אם זה זקן, בלי זה זקן, אתה יהודי, בתחילתם אתה מת. בואו נחפש את המאחד. רבותיי, בואו, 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 בואו נהיה גיבורים ו... ונפסיק לשמוע את כל דברי הבלע וההסתה של התקשורת העוינת! המפרידה הזאת! התקשורת הזאת שעושה רק רע! תקשורת קוראים להם, זה, זה, זה הדבר הכי מעוות שיש על האדמות לקרוא להם תקשורת, הם עושים קשר, זה המפרידת צריך לקרוא להם, לא התקשורת. חילונים, דתיים, מי עושה את כל הקוטביות הזאת בעם? חילונים והחרדים בחיים יפה מאוד בהרמוניה, אם לא כל התקשורת העוינת הזאת שיום ולילה קמים עלינו לעבדנו, יום ולילה שיבתם וקימתם וביטעני מנגינתם. בואו נתאחד, אחים יקרים. בשביל מה הלכו החיילים האלה בקרבות? בשביל מה? בשביל שנריב בינינו? הם הלכו בשביל שיהיה פה מדינה, עם אחד אוהב, עם אחד מחובר. עם אחד קדוש, עם אחד שכל אחד אכפת לו מהשני, כל אחד דואג וכואב את כאבו של השני. חילים יקרים, דעו לכם, אין תורה כתורת ישראל, דעו לכם. אין תורה כתורת ישראל, אין קדושה כקדושת ארץ ישראל. ואין אהובים לפני המקום כמו בניו של מקום, וכמו אותם חללים שמתו על קדושת שמו יתברך למען ארץ ישראל, עם ישראל ותורת ישראל. לכן אנחנו כולנו יחד, בעזרת השם יתברך, מתפללים לינוי נשמתם של כל הנופלים. ואנחנו שולחים את תנחומינו ואת אהבתנו הגדולה וחיבוק גדול וענק לכל האבות ופי האחים והאחיות של הנופלים, וכל הקרובים והחברים שלהם, וכל הלוחמים שהיו ביחד עם החברים האלה, ובשבילם הפגיעה היא גם קשה לא פחות מההורים והאחים. זה אחים לנשק. הם ראו את זה בעיניים, יש להם טראומות מזה, יש להם שריטות במוח מזה. אנחנו מתפללים למענכם, אנחנו מחבקים ואוהבים אתכם. השם ייתן לכם עוז ותעצמות, ייתן לכם בריאות ונחת, יזכה אתכם ואת כולנו בקרוב לראות בביאת גואל צדק, בתחיית המתים. ושבו בנים לגבולם. כל אמא תזכה לראות את הבן שלה חזרה, כל אבא, כל אח ואחות. וישיב לבבות על בנים, ולבנים על אבותם, אמן, כן, יהי רצון.